אחד הדברים שמאוד צרמו לי בשירות שלי בחברון, זה היחסים ההזויים שיש בין הצבא, כוחות הביטחון, לבין המתנחלים. אילו, אני, והסיטואציה שזכורה לי מזה, זה שהיה איזה יום אחד שהקפיצו אותנו לשער 4-5 בקסבה, שזה השער של הכניסה מהיישוב היהודי, מאברהם אבינו, לתוך הקסבה, ואמרו לנו, בואו, המתנחלים פרצו את המחסום של 4-5, שזה כלום כאילו בערך, גדר מיני וזהו, ונכנסו לקסבה וצריך ללכת לחלץ אותם. אנחנו, טוב, קפלצם בזה, אנחנו הולכים להגן עליהם כביכול, ואז אתה מגיע לשם, ואתה רואה חבורה של ילדים, בני 9-10, וההורים יושבים בצד ומעודדים אותם, והם עושים תחרויות. מי נכנס לקסבה? וכאילו, וכמה זמן הצבא לא מצליח למצוא אותו, משהו כזה, כאילו. ואנחנו יושבים שם, אני יושבת שם, עיכבו אותנו שם איזה 4-5 שעות, ואני מרגישה מטומטמת. פשוט מטומטמת, כאילו אנחנו רצים פנימה לקסבה להוציא אותם, מוציאים אותם החוצה ואז הם שוב בורחים פנימה, ואז היה איזו, אני חושבת שזה היה המגד שלו באותו זמן היה בשטח, אמר כזה, אוח, אז זה לי טמטות, בואו נלך, הם רוצים כאלה לקסבה שיכנסו, אנחנו לא מגדים עליהם. באנו, יצאנו כולנו כל הכוחות, ואז אני שומעת את אחת האימהות או האבות צורכים כזה, מה? אתם משאירים את הילדים בדוח הקסבה? אני לא מאמינה, איך אתם מפקירים אותם שמה? ואני, כאילו, אתה יודע, אני אומרת בעצם, מה זה הזוי זה? כמה הזוי זה יכול להיות? ואתה יודע, עוד סיטואציות שהיו למשל, כשהיינו באים לפנות אותם מהפגנה או משהו, או שהם היו מתחילים, לא יודעת, איזה שטח שהם החליטו ללכת אליו, ולהתנחל שם ולהקים שם איזה בקתה, והיינו צריכים לבוא לפנות אותם. אז אם היה קטע, למשל, אני זוכרת קטע שבאתי לפנות מתנחלות, ונפלתי ונפצעתי כביכול, אז היה איזה מין פוס משחק כזה, עד שקמתי וחזרתי לעצמי, ויכולתי לחזור לתפוס אותם ולסחוב אותם לשטח. המנפוס משחק, קמתי, התייצבתי, את בסדר, יופי, ממשיכים עם המרדף.